אהלן, אני יאיר מאוטופיילוט SEO ואני אסביר לכם איך לתפעל את התוכנה בצורה האידיאלית ביותר והאפקטיבית ביותר בשביל לקבל מקסימום טראפיק ומחירות באתר. אבל לפני זה בואו נדבר בכלל מה זה SEO ואיזה בעיה אנחנו פותרים פה. SEO במילים פשוטות זה אופטימיזציה על מנועי חיפוש. זה איך גוגל רואה את האתר שלנו ואיך הוא ממקם אותנו בפלטפורמה. מטרתנו להיות כמה שיותר למעלה במנועי חיפוש, ובשביל זה אנחנו עושים מאמרים. ברגע שאנשים יחפשו במנוע חיפוש מילים שנמצאים אצלנו במאמרים, גוגל יראה את זה כמאץ' ויפנה אלינו טראפיק לאתר. וזה דף הבית שלנו, כל האפליקציה היא נורא פשוטה לתפעול. פה רשום לנו כמה בלוגים יצרנו עד עכשיו, כמה בלוגים בשבוע, כמה זמן חסכנו בעזרת האפליקציה, ואנחנו יורדים למטה ואפשר לראות פה את כל הפלואים שיצרנו. עוד רגע אני אגיע מה זה אומר. אז אנחנו הולכים ועושים Create an Automation. פה כל הקסם קורה. מי שלא רוצה להסתבך יותר מדי ולא מבין מה זה אומר, אפשר פשוט לרדת למטה ולעשות Turn On, והוא פשוט יוצר לעצמו פלואים באופן אוטומטי, וזה יוצר לו בלוגים על בסיס הדומיין ועל בסיס החנות שלו. הוא סורק את האתר, הוא מוציא את המילים הרלוונטיות ועליהם הוא כותב מאמרים. עכשיו יש פה כמה הגדרות ספציפיות שאיתם אנחנו יכולים לעבוד. אפשר לעשות פה every day, day of the week, day of the month, לצורך העניין. אפשר לבחור פה איזה ימים אנחנו רוצים בשבוע, או איזה שעות, או לצורך העניין ימים ספציפיים בחודש אנחנו רוצים שהבלוגים יפורסמו. אפשר לבחור קטגוריה מסוימת בבלוגים, אפשר לבחור סופר, ויש את ה-Advanced Options, זה אופציה מעניינת. אנחנו מקלידים פה את הדומיין של המתחרה, והאפליקציה תסרוק לו את הדומיין ותוציא מילות מפתח על בסיס הדומיין שלו, ועליו תיצור את הבלוגים. או שאנחנו יכולים להקליד מילים בעצמנו שעליהם תיצור הבלוגים. אנחנו יכולים כמובן להקליד שפה מסוימת, לבחור טון מסוים, או אפילו על בסיס מוצר מסוים. אם אנחנו רוצים לקדם רק מוצר ספציפי או לעשות כמה פלואים שונים לכמה מוצרים שונים, אז אנחנו לוחצים על מוצר, בוחרים איזה מוצר אנחנו רוצים לקדם, מוסיפים, ויש פה אופציה לכל הביטוחים מבינינו שאנחנו יכולים ללחוץ על legal disclaimer, ואנחנו יכולים לרשום פה שהתוכן מבוסס על AI, או שהתוכן הוא רפואי, או להסיר מעצמנו כל אחריות שהיא בשביל להישאר בטוחים. ברגע שסיימנו את כל האופציות האלה, אנחנו פשוט עושים turn on, וברגע שלחצנו, הבלוג מתוזמן באופן אוטומטי לגמרי. זאת אומרת, על בסיס הימים שעשינו, ועל בסיס התדירות שעשינו, מתוזמן לנו בלוגים באופן אוטומטי לגמרי לכל החודש, בלי צורך להיכנס לאפליקציה אפילו לא פעם אחת. ואפילו קיימת אופציה לכל מי שרוצה לראות את הבלוג לפני שהוא עולה לאוויר, לבקש התראה. אפשר לעשות התראה ברגע שהבלוג עולה לאוויר, ואפשר לעשות התראה אפילו שעה לפני שהבלוג לאוויר, שנוכל להספיק לעבור ולבדוק אותו ולראות שהכל תקין. וזהו, כל הצוות שלנו נורא קשור לחוויית המשתמש שלכם, ונורא נשמח אם יש איזו בקשה מסוימת ספציפית שאתם רוצים, נשמח שתמלאו את הפרטים, זה יגיע אלינו ואנחנו נעבוד על זה בהקדם האפשרי. הכי פשוט שיש, בכמה קליקים פשוטים אתם תזמינים לכם את הבלוגים באופן אוטומטי לכל החודש, בלי להיכנס לאפליקציה אפילו לא פעם אחת.